שנים ארוכות של עבדות עומדות להגיע סוף סוף אל קיצן, ובני ישראל עומדים לצאת מארץ מצרים. המשפט המפורסם אומר שהיה יותר קשה להוציא את מצרים מישראל מאשר את ישראל ממצרים. כלומר, כשבני ישראל יצאו ממצרים יש כאן שתי משימות. משימה אחת להוציא את בני ישראל פיזית מהטריטוריה המצרית, אולם ישנה משימה גדולה הרבה יותר. להוציא את מצרים מליבם של ישראל. להוציא את תפיסת העולם המצרית של בני ישראל, את תפיסת העולם של עבדות, של גלות, ולהכניס אותם אל תוך עולם של חירות, אל תוך עולם של גאולה. הסיפור של גלות וגאולת מצרים הוא אינו היסטורי חד פעמי שהיה אי פעם בעבר, אלא כולנו מתמודדים איתו דבר יום ביומו. כולנו צריכים לצאת ממצרים בכל רגע נתון, כי יש לכולנו הרגלים, ההרגלים האלה מכניסים אותנו לתוך מיצר. אנחנו מרגישים שבועים וכבולים בכבליו של היצר הרע, ואנחנו רוצים כל כך לצאת לגאולה. פרשת השבוע מספרת לנו איך אנחנו יכולים למנוע את עצמנו מלהיכנס אל תוך עולם של גלות ולהישאר בעולם של גאולה. לאחר המכה השביעית, משה רבנו מגיע לפרו ומבקש ממנו להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. ואז פרו שואל את משה, מי ומי ההולכים? מי מתכנן ללכת? אומר משה, בנערינו ובזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, בצוננו ובבקרנו נלך, כי חג השם לנו. כולנו הולכים לצאת מארץ מצרים. פרו מסרב ואומר למשה, לא, לא כן, לכו נא הגברים. אני מוכן לשחרר רק את הגברים, אבל הנשים, הילדים, הבקר והצון, כולם נשארים בארץ מצרים. הסירוב של פרו עלה לו ביוקר, והוא קיבל שתי מכות נוספות, מכת הרבה ומכת חושך. לאחר המכה התשיעית, משה רבנו מגיע לפרו ומבקש ממנו שוב, פרו בבקשה תשחרר את בני ישראל. והפעם פרו מוכן לשחרר את כולם, אבל הוא מסייג, ושימו לב מה הוא כותב. ויקרא פרו אל משה ויומר, לכו עבדו את השם, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם טפכם ילך עמכם. כלומר, אני מוכן לשחרר את כולם, אבל אני מתעקש להשאיר את הבקר והצון בתוך מצרים. משה רבנו מתנגד ואומר לפרו, לא, כולנו נצא, כולל הבקר והצון, גם מקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה. משה מתעקש שכולם יצאו ממצרים, כולל הבקר והצון. ואנחנו צריכים להבין, קודם כל, למה פרעו מתעקש להשאיר את הבקר והצון, ומצד שני, למה משה לא מוכן להסכים לדיל שפרעו מציע לו לשחרר את כולם ולהשאיר את הבקר והצון. אומרים בעלי המוסר, שאם פרעו מייצג את היצר הרע, משה רבנו מייצג את היצר הטוב, התורה כאן מגלה לנו מהי שיטת הפעולה של היצר הרע. בהתחלה, היצר הרע מנסה לאחוז ולהשתלט על האדם כולו. אולם אם האדם מתנגד, אז הוא מרפא טיפה מהאחיזה שלו, והוא מנסה להשתלט על חלקים קטנים יותר. ואם גם לזה האדם מתנגד, הוא מנסה לפחות לאחוז בבן אדם במשהו מאוד מאוד קטן, בגלל שהיצר הרע יודע שאם יש לו דריסת רגל באדם, אם הוא שולט באדם אפילו בדבר אחד מאוד קטן, המשהו הקטן הזה מסוגל לגדול לממדים מאוד מאוד גדולים. ואת זה גם משה רבנו יודע. משה רבנו יודע שאם לפרעה תהיה אחיזה אפילו קטנה מאוד בעם ישראל, אפילו רק אם הבקר והצון ישארו שמה, האחיזה הקטנה הזאת עלולה לגדול. ואת זה משה רבנו מנסה למנוע. ולכן אומר משה לפרעה, כולנו נצא ממצרים, כולל הבקר והצון. וזהו מוסר השכל מאוד גדול עבורנו. אנחנו צריכים ללמוד איך היצר הרע פועל. הוא מנסה לתפוס אותנו בדברים מאוד קטנים. הוא מנסה שנעשה אפילו חטא אחד קטן, ליפול פה, ליפול שם, כי הוא יודע שגם דבר קטן עלול לגדול לדבר מאוד מאוד גדול. ואת זה אנחנו צריכים לנסות למנוע כמה שיותר. כשאנחנו מזהים שיצר הרע מנסה לחדור אל תוך המעשים שלנו, אסור לנו לתת לו, אפילו לא, אחיזה מאוד קטנה. כי האחיזה הקטנה הזאת מסוגלת להיות אחיזה מאוד מאוד גדולה. זאת הסיבה שמשה רבנו מונע מפרעה מלהשאיר את הבקר והצון, כי גם דבר שהוא לכאורה נראה שולי עלול להיות דבר מאוד מסוכן. שיהיה לכולנו שבת שלום.